בראשית פרק ב' ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם וישן. ויקח אחת מצלעותיו, ויסגור בשר תחתנה. ויבן אדוני אלוהים את הצלה אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאיה אל האדם. ויאמר האדם, זאת הפעם עצם מעצמי, ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקחה זאת. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. ויהיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא יתבוששו. ומפרי העץ אשר בתוך הגן, אמר אלוהים, לא תאכלו ממנו. כן תמותון. ויאמר הנחש של האישה, לא מות תמותון, כי יודע אלוהים, כי ביום אכולכם ממנו, ונפקחו עיניכם, ויהייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל, וכי תאווהו לעיניים, ונחמד העץ להשכיל. ותיקח מפריו, ותאכל. ותיתן גם לאישה אימה, ויאכל. ותפקחנה עיני שניהם, וידעו כי עירומים הם, ויתפרו עלי תאנה, ויעשו להם חגורות.